חודש טוב לכולם, זמן טוב מאוד להתחיל ראש חודש, והתחלה טובה, בפרט ההתחלה של ויעקב הלך לדרכו. עכשיו, איך יהיה, בלי נדר, בעזרת השם, איך יהיה לימוד החסידות? בערב אנחנו לומדים את פירוש המילות, זה איך להתפלל למעשה. כרגע אנחנו במאמר השמיים, מספרים כבוד אל. זה בערב, בימים שאנחנו לומדים בהם את הדמור האמצעי. ביום, כמו שעכשיו, איפה שנוכל להכניס שיעור חסידות, אנחנו נלמד את הדרך חיים, אנחנו עוד לא התחלנו את הדרך חיים, למדנו שיעור אחד, זה היה הקדמה, וזה החלק השני של ההקדמה, רק שנייה. הלו? הלו? Yeah. אז בערב זה אנחנו נלמד איך להתפלל, ודרך חיים זה הולך על תשובה, זה הולך על הרבה מצוות, צהריים טובים לכולם, גם לאנשי פרצת, ואיך עושים תשובה, איך עושים... איך חיים, דרך חיים. דרך חיים זה איך חיים, לפי אדמו"ר האמצעי, לפי רבותינו נשיאנו. אז זה, מתי שאני אוכל בלי נדר, כל פעם שיהיה לי אפשרות בזמן, ביום, נכניס את דרך חיים. ובלילה, בימים שאנחנו לומדים אדמו"ר האמצעי, שזה מוצאי שבת, ראשון, שני, שלישי, הכל בעזרת השם בלי נדר, אז זה אנחנו נלמד את פירוש המילות, שזה על הסידור, זה איך להתפלל. אז זה הסדר עכשיו. בלי נדר, בלי נדר. זה הסדר של הסדר. טוב, רק להזכיר לכם, היות בזה היה לפני סוכות, את החלק הראשון של ההקדמה של ספר דרך חיים, אז הסוף שם היה שאנחנו כולנו, יש לנו מי נוח. מה זה נוח? בלבולים. ורוב הגלגולים שמאז עולם ועד היום זה בגלל הבלבולים. פשוט עלינו עוד. מבית הלילו לגימל. עכשיו, מה הבלבולים שלנו? מה הבלבולים שיכולים להשפיע לנו על עירת השם ועירת אלוקים? זה למדנו בפעם הקודמת, שיש עירת אלוקים ויש עירת השם. אז זה ירידה אחרי ירידה בפנימיות הלב. ולמה יש ירידה אחרי ירידה בפנימיות הלב? כי יש לנו בלבול העסקים, מי נוח, תרדות הפרנסה, ושבאים מתוך דוחק ולחץ מכל צד, עד שנזוז ממקומו מדרגתו בירידה אחר ירידה בפנימיות הלב וחיצוניות, שנקרא עירת אלוקים ועירת השם, פנימיות הלב, עירת השם, חיצוניות הלב, עירת אלוקים, אז כל אחד יכול לראות בעצמו האם יש לו ירידה ביראת אלוקים וביראת השם בגלל הטרדות שבעבודה הלבינו את פניי שזה, אז האם יש לי ירידה בעבודת השם בגלל הדבר הזה? זאת אומרת שאנחנו בגלל הבלבולים, עומק בלבול העסקים, נו אז נראה מוכר לצדיקים? נראה מוכר העניין הזה. אז עד כאן זה היה השיעור הקודם. ופה, עכשיו השיעור היום, איך ניצולים מזה? איך ניצולים מזה? והנה העצה היוצא לזה, אז זאת אומרת, מה, האדמו"ר האמצעי לא משאיר אותנו עם הבלבולים. וכל זה זה רק הקדמה לספר דרך החיים. דרך חיים. והנה העצה היוצא לזה, הוא שלא יהיה לי בו ודעתו נסוג אחור כלל, שאיך נשארים בדרגת עירת אלוקים, שזה חיצוניות הלב, ודרגת עירת השם, שזה פנימיות הלב, גם בעוסקו במסע ומתן, כשאתה הולך לעבודה או מסע ומתן בבית, עם האישה, עם הילדים, באופן שלא ייפול בסיבת זה כלל. אז מה העצה?
מה העצה? אז הנה התשובה, אמונה וביטחון. אם אנחנו ניקח את כל מה שעכשיו יגיד לנו אדמו"ר אמצעי, ונסחוט את זה, נצמצם את זה לשתי מילים, זה יהיה אמונה וביטחון. אדמו"ר אמצעי לא אומר בשתי מילים, אדמו"ר אמצעי אומר בהרחבת רחובות הנהר, תכף נראה, כי זה ברור שכדי לקיים את האמונה וביטחון, צריכים, אני אומר לך אמונה וביטחון טוב, אמונה וביטחון, מה אמרתי? איך עושים את זה? אז אדמו"ר אמצעי מלמד אותנו אמונה וביטחון. אז הנה, ואין זה רק באופן שיהיה על השם מבטחו בעסקו במסע ומתן, ולא יחשוב עצמו שמידו יבוא לו הברכה והרווח. אז דבר ראשון, כלל ראשון בהצעה של אמונה וביטחון, שאומר לנו אדמו"ר אמצעי, כלל ראשון בהצעה של אדמו"ר אמצעי, זה בשום אופן לא ליפול בכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, וזה לא משנה מה אתה. זה לא משנה אם אתה מנהל או אתה פועל, זה לא משנה אם מסעדת משהו, אם אתה ראש של ארגון, ראש של זה, לא ליפול בכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. האם עד כאן הבנו? לא בגלל שאני כישרוני, ובגלל שעשיתי ככה ועשיתי ככה, זה הכל מתנת חינם מהשם יתברך, הכל. יש משהו שהוא לא מתנת חינם שלכם מהשם יתברך? יש משהו שהוא אצלכם? תסתכלו על החיים שלכם, מהרגע שנולדתם עד היום. יש משהו בחיים שלכם שהוא לא מתנת חינם מהקדוש ברוך הוא? לא, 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 עכשיו התחלנו את השיעור, לפני 5 דקות התחלנו את השיעור. ברוכים הבאים. עכשיו שלא יהיה חסר לך כלום, נחזור על מה שלמדנו. בוא נחזור על מה שלמדנו. אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים מלמד אותנו שאיך ננצל מהבלבולים שמביאים לגלגולים, שמהם הבלבולים שלנו, שבבלבולים האלה גורמים לנו ליפול ביראת אלוקים, שזה חיצוניות הלב, וביראת השם, שזה פנימיות הלב. זה, כל זה בגלל עסקי בלבולי הפרנסה. זה נקרא בחסידות מי נוח זה מי המבול, זה בדיוק הפרשה שלנו, אנחנו בדיוק בפרשה של מי נוח, וכל אחד ואחד מאיתנו יש לו כל חייו את המבול הזה, של בלבולי הפרנסה, תרדות הפרנסה, וחודש טוב לכולם, וכולנו עוברים את זה. עכשיו, אז מה העצה הייעוצה של האדמו"ר האמצעי קודש הקודשים להינצל מזה? הרעיצה שלו היא אמונה וביטחון. טוב, אז זה שני מושגים ענקיים. מה עושים עם זה? ספרים שלמים, אמונה וביטחון. מה עושים עם זה? אז הוא כבר יורד איתנו לפרטים, האדמו"ר האמצעי. דבר ראשון, הוא אומר, לדעת, לשים מבטחו בשם יתברך, ובשום אופן לא לחשוב שכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אני הקמתי את העסק הזה, אני עשיתי את הביזנס הזה, אני הייתי חכם, ברגע שאתה מכניס את המילה, אני פוצצת את הכל.
כי הכל, הכל, זה מתנת חינם מהקדוש ברוך הוא. הכל זה מתנת חינם מהקדוש ברוך הוא, ואני חוזר לשאלה ששאלתי קודם, האם מהרגע שנולדתם עד הרגע זה, האם יש משהו בחיים שלכם שהוא לא מתנת חינם מהקדוש ברוך הוא? יש איזה פסיק בחיים שלכם שהוא לא מתנת חינם מהקדוש ברוך הוא? הכל מהקדוש ברוך הוא והכל מתנת חינם. עכשיו עוד שאלה. האם יש פה בעולם הזה מישהו שהקדוש ברוך הוא חייב לו? יש מישהו בכל העולם כולו, יש מישהו שהקדוש ברוך הוא חייב לו? אז זאת אומרת שהכל מתנת חינם מהשם יתברך. אז לכן עצם המחשבה הזאת, לומדים דרך חיים, אני הסברתי ואני חוזר ומסביר במיוחד בשבילכם, בערב, בימים שאנחנו לומדים אדמו"ר האמצעי, אנחנו נלמד פירוש המילות שזה על הסידור, איך להתפלל, מה שלמדנו בשיעורים האחרונים. וכרגע אנחנו במאמר, השמיים מספרים כבודל. כשיהיה לי אפשרות ביום, וזה לא יהיה שעה קבועה, זה יהיה תלוי בזמן שפנוי אצלי, אז אנחנו נלמד דרך חיים, וכבר עשינו שיעור אחד בהקדמה לדרך חיים, דרך זה חיים זה איך לחיות. כולל תשובה, כולל הכל, כולל קריאת שמע, כל... אז זה יהיה ביום בזמן שיהיה לנו, שיהיה לי זמן בלי נדר בעזרת השם, בלי נדר. אז איך קודם כל אנחנו ניצלים ממי נוח, מי המבול, תרדות הפרנסה. אז אומר לנו אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, אמונה וביטחון, מה מתחילים? מתחילים באסור בשום אופן לעלות על דל, מחשבתנו שיש משהו, זה כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. איזה אחד, אני הקמתי את הביזנס, אני עשיתי את העסקה הזאת, אין כזה דבר. הכל זה מהשם יתברך, ואנחנו סך הכל כמו כפפה. אז איפה אנחנו נכנסים בכל הסיפור הזה? אנחנו נכנסים לסיפור הזה על ידי זה, על ידי זה שיש לנו רצון לבחירה לעשות מצוות. האם הנחת תפילין הבוקר? כן. למה? כי היה לך רצון להניח תפילין. זהו, שם הכל מה שאנחנו עושים. אם יהיה לך תפילין או לא, זה גם החלטה של הקדוש ברוך הוא. יש אנשים שגרים בסיביר, 2,000 קילומטר לכל צד, אין להם... 2,000 קילומטר לכל צד, אין להם אפשרות לקנות תפילין, אז הוא רוצה להניח תפילין, ואין לו אפשרות. הוא רוצה להניח תפילין, ואין לו אפשרות. אז זה שיש לך תפילין, זה גם הרצון של הקדוש ברוך הוא, זה גם מתנת חינם של הקדוש ברוך הוא. אז קודם כל, הדבר הראשון שאומר לנו, וזה חשוב מאוד, ולא יחשוב עצמו שמידו יבוא לו הברכה והרווח. ותראו אנשים שהם לא שומרי תורה או מצוות, אז איך הם מדברים? אני עשיתי, הכל ממני, כן, אבל כשהוא נופל, זה כשיש הצלחות בביזנס או בכלל. אבל כשהוא נופל, הוא עשה לי, זה עשה, כולם עשו לו חוץ מהוא עצמו. חוץ מהוא עצמו, כולם עשו לו. נכון או לא? מה אתם אומרים? זה אבא ושלושת הדובים. אכלו לי, שתו לי, ישנו לי. כן או לא? כשמישהו מצליח, הוא לא אומר, בגלל ההוא הצלחתי, בגלל ההוא הצלחתי, בגלל אשתי הצלחתי. הוא אומר, אני עשיתי. וכשהוא נכשל, הוא אשם, הוא אשם, אשתי אשמה.
אתם איתנו היום או ש... נכון או לא מה שאמרנו? טוב, אז כדי דבר, לומדים דרך חיים של אדמו"ר האמצעים, אז כדי לא ליפול במי נוח, אנחנו בדיוק בפרשת נוח, כדי לא ליפול במי המבול, כדי לא ליפול במי המבול, לא יחשוב עצמו שמידו יבוא לו הברכה והרווח בעסק. חס ושלום לא לחשוב כוחי, ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, חס וחלילה. אלא הכל מתנת חינם מהשם יתברך. ופה ההבדל העיקרי בין אלה שלא, מי שיש לו מחשבה חילונית למי שיש לו מחשבה דתית. יכול להיות בן אדם חרדי, אבל עם מחשבה חילונית. פה זה ההבדל העיקרי. אתה יודע בבירור שהכל זה מתנת חינם מהקדוש ברוך הוא. ויש להקדים, עניין כללי בשורש עניין הפרנסה המבואר במאמר אחר. מה הפסוק אומר? על פי אורך ימים בימינה, בימינה של מי של התורה, בשמאלה עושר וכבוד. זאת אומרת, מי מביא את השפע והברכה של הפרנסה? התורה. יש עוד דבר שמביא שברכה זה השבת, כידוע. השבת כידוע, אם יש כאלה שחלילה עובדים בשבת, אז זה ידוע שלא נשאר כלום מזה. לא רק שלא נשאר מזה כלום, אלא שהשבת, אם עובדים בשבת חס שלום, היא גם אוכלת מימי החול, לא רק מהשבת. עכשיו, אבל התורה, תכף נראה, התורה היא נותנת אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. אז יש פה שני מושגים, אחד עושר, אחד כבוד. אז בדרך כלל אצל אלה שטועים ואלה שמתרשמים מעולם השקר, אז כסף זה הולך אצל אנשים עם כבוד, כן או לא? למי נותנים כבוד? לאיזה רב גאון שמחזיר אנשים בתשובה, או אני לא מדבר על אנשים ששומרי תורה ומצוות, העולם, או שהעולם נותן את הכבוד לכסף, והבן אדם לא משנה בכלל מי הוא. מה אתם אומרים? למי נותנים את הכבוד? גם הרבי נותן כבוד לעשירים, אבל כתוב גם רבי יהודה נותן כבוד לעשירים. אבל עשיר שהוא נותן צדקה, יכול לקבל כבוד. אבל עשיר ששומר את הכסף רק לעצמו, קרוב, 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 לא מגיע לו כבוד. מי שמזכה את הרבי, מגיע לו קרוב. חפציבה ודנה, שמעתם את הסיפור למה חילקנו סוכריות, או עדיין מחלקים סוכריות? שמעתם את הסיפור? אז עכשיו תשמעו, הרווחתם סיפור שהאחרים כבר שמעו אותו כמה וכמה פעמים. אז משתדל בלי נדר, כשהולך לתת שיעורים, אני נותן סוכריה, לכל אחד מהמשתתפים. למה נותנים סוכריה? רגע, רק שנייה, סליחה.
סליחה, פשוט בונים לי בחוץ. שתי דקות הפסקה, אני צריך רגע ממשיכים. אז איך ניצלים אנחנו פרשת נוח? מה יש בפרשת נוח? מבול! כל אחד ואחד מאיתנו יש לו מבול בחיים. מבול של תרדות הפרנסה, מבול של תרדות החיים, מבול, מבול. סוכריות, כן, כן, בסדר. אז תודה. אז כשאנחנו הולכים לתת שיעור, לא משנה איפה, משתדלים לחלק למשתתפים סוכריות. פעם גם בחישור הזה היינו מחלקים סוכריות וירטואליות. עכשיו, אבל ככה אני מחלק סוכריה אמיתית, עם מלא סוכר. עכשיו, איפה למדנו את הדבר הזה? אז היינו לפני כמה שנים במירון, והיה שם שליח של הרבי, שהוא סיפר סיפור, שליח של הרבי ברחוב, בחור צעיר, היום הוא כבר התבגר, כבר עברו שנים כאן, והוא סיפר סיפור, ואני תפסתי את הסיפור הזה עם שתי ידיים. מה הוא סיפר? הוא הולך לאזור התעשייה ברחובות, מניח תפילים ליהודים, מבצע תפילין שהרבי ביקש. מי שמניח תפילין, מה הוא נותן לו? מי שמניח תפילין, מה הוא נותן לו? סוכריה. מי שלא מניח תפילין, מה הוא נותן לו? סוכריה. אחד לא רוצה להניח תפילין, אז הוא נותן לו סוכריה. עכשיו, אחד האנשים שהוא היה מניח להם תפילין, מולטי מיליונר, יש לו אוטו, עד שהוא לא אמר לי, לא ידעתי שיש כזה אוטו, זה מרצדס S500, זה אוטו שבארץ עולה מיליון שקל, לא שאין יותר מיקרים, אבל זה בסדר, מיליון שקל אוטו. למה הוא עולה מיליון שקל? כי במושבים, איפה שיושבים, יש מזגן. זאת אומרת, אם חם לך באיפה שאתה יושב, אתה יכול לכוון את המזגן שם. מיליון שקל. בקיצור, היהודי הזה, לא יודע, לא סיפר אם הוא הניח תפילין או לא הניח תפילין, הוא נותן לו סוכריה. טוב, והיהודי הזה לא יכול לקנות שקית סוכריות, הוא יכול לקנות את כל אליט. כל אליט הוא יכול לקנות. עכשיו, עובר זמן, ואז המולטי מיליונר מתקשר אליו, לשליח, אומר לו, אני רוצה להגיד לך שלום, אני נוסע. איפה אתה נוסע? הוא אומר, אני נוסע לאיפה שהרבנים אומרים שזה מקום מאוד טוב. השליח שומע את זה, אומר לו שלא תעיד לעשות שום דבר, אני הרגע מגיע אליך. הוא מגיע אליו, אומר לו, תגיד, מה אתה רוצה להתאבד? השתגעת? אתה רוצה להתאבד? השתגעת? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, למה? תראה, אתה מחוסה בכסף. מה שאתה רוצה בעולם הזה, אתה יכול. אתה רוצה לקנות זה? יש לך את זה. אין הגבלה. אין לך הגבלה של כסף בעולם, מה אתה רוצה להתאבד? הוא אומר, בגלל הכסף אני רוצה להתאבד. הוא אומר, לא, מה? הוא אומר, תראה, החברים שלי, לא, לפני זה, כשאני בא לבנק, המנהל בנק יושב עם ביזנסמנים והכל, איך שהוא רואה אותי, אומר להם, צאו רגע, אני רגע צריך לשבת איתו, מזמין אותי לחדר שלו, מביאים לי עוגה עם קרם, ומביאים לי קפוצ'ינו, מישהו קיבל עוגה עם קרם בבנק, אני מדבר בבנק. שלחתם לבנק, קיבלתם עוגה עם קרם וקפוצ'ינו? מישהו מהחבר'ה פה קיבל עוגה עם קפוצ'ינו? בבנק. ואז חשבתי לעצמי, רגע, למי הוא רץ? אליי או לכסף שלי? אז אם הייתי, לא היה לי את כל הכסף הזה, אז הייתי בא לבנק, ואז מי היה רץ אליי? השומר, ואומר לי, הלו, תעמוד בתור. זאת אומרת, אף אחד לא, אני בכלל לא מעניין אף אחד. אני, מי שאני, אני, לא מעניין אף אחד.
לא את המנהל בנק ולא אף אחד. מה שמעניין אותם זה הכסף שלי. הכסף שלי זה מה שמעניין אותם. עכשיו החברים שלי. חברים שלי נוסעים ללס וגאס, כמה משפחות? כן. מי משלם את הכרטיסים? אני. מי משלם את הבית מלון? אני. מי משלם את האימורים, אפילו את האימורים? אני. אם לא היה לי כסף, היה לי את החברים האלה? ואשתי, יש לה ארנק ענקי, כל צבעי הקשת יש שם, דיינרס כל הצבעים, אמריקן אקספרס כל הצבעים, ויזה כל הצבעים. אני רק צריך לדאוג שיהיה כיסוי לפלסטיקים האלה. ברוך השם, ברוך השם. אני רק צריך לדאוג שיהיה כיסוי לפלסטיקים האלה. הילדים שלי, כיבוד אביהם, אוי, אבא, מה אתה צריך? לא. אני אבא כספומט. שמעתם על אבא כספומט? מישהו כתב כבר ספר לילדים, אבא כספומט? הם מכניסים לי פלסטיק לפה, ואני צריך להכניס את היד לכיס ולהוציא... להוציא איזה סכום שהם מתקתקים על האף שלי ועל העיניים ועל האוזניים, איזה סכום שהם מתקתקים, ואני צריך להוציא את הסכום ולתת להם. אז הוא אומר, אף אחד, אני לא מעניין אף אחד בעולם, אין אף אחד בעולם שאוהב אותי. אין אף אחד שבעולם שאוהב אותי. אומר לו השליח, אומר לו השליח, מה אתה מבלבל את הראש, מה אתה מקשקש את הראש, אני אוהב אותך. השליח אומר למולטי מיליונר, אני אוהב אותך. אומר לו, אתה אוהב אותי? מה אתה אוהב אותי? הוא אומר, כל פעם שאני בא להניח לך תפילין, אני נותן לך סוכריה. המולטי מיליונר חושב, אומר, כן, אתה אוהב אותי, אני לא מתאבד. סוכריה זה לא שווה פרוטה. סוכריה. עכשיו, עבר חצי שנה, כמה חודשים עבר, אבא של המולטי מיליונר נפטר, והיה הלוויה גדולה, כמובן מאות אנשים הגיעו ללוות את המולטי מיליונר, לא את אבא שלו. ואז לפני כולם, בהלוויה, אבא שוכב שם, ולפני כולם, המולטי מיליונר אומר ככה, לפני כמה חודשים, זה היה צריך להיות הפוך. אני הייתי צריך לשקף פה, ואבא שלי היה צריך להספיד אותי. אבל בגלל שיש יהודי אחד בעולם שאוהב אותי, בשביל זה זה לא קרה. סוכריה. ומאז אימצתי את זה, והתחלנו לחלק סוכריות, וכדאי לכם לקנות את המניות של אליט, כי מאז עשרות אלפי סוכריות חולקו. נו, אהבתם את הסיפור? שהכל נהיה בדברו. נכון. סוכריה. עכשיו, הרבה פעמים, אתה לוקח סוכריה, נותן לבן אדם מבוגר, לבן 60, לבן 70, לאנשים מבוגרים, אז לא נעים, לא נעים להם לקבל סוכריה. אז אני, מה אני אומר להם? דבר ראשון, אני אומר להם, מי שלא רוצה לקבל סוכריה, אני אומר להם שזה סגולה לרופא שיניים. לעניין הזה של סגולה לרופא שיניים, אתם יודעים שבכל בית כנסת יש סבא טוב שמחלק סוכריות. מי זה הסבא הטוב בבית כנסת שהיה מחלק סוכריות ב-770 ברמת שלמה? הרופא שיניים. עכשיו, יש כאלה שלא רוצים לקבל סוכריה.
לא נעים להם, אדם מבוגר יקבל סוכריה. לא נעים. אז מה אני אומר לו? זה בשביל הלב. זה בשביל הלב. ואז לוקחים. נו, אז אתם גם רוצים לקנות סוכריות? עכשיו, לעניין המאמר שלנו, אז הרווחתם סיפור, היה שווה להיכנס לשיעור היום בשביל הסיפור הזה. אז לענייננו, מה העצה הראשונה שהאדמו"ר האמצעי קודש הקודשים נותן לנו? לא ליפול במי נוח, אנחנו פרשת נוח. וכל אחד מאיתנו וכל אחד מהברואים בעולם, אנשים, יהודים, גויים, קופים, חיידקים, עריות, כל אחד בעולם יש לו את המי נוח שלו. כל אחד בעולם יש לו את המבול שלו, כן או לא? לפעמים גלים יותר קטנים, לפעמים גלים יותר גדולים. ברוך השם, לפעמים הגלים יותר גדולים בחיים, לפעמים הגלים יותר קטנים, לפעמים דגל לבן, לפעמים דגל אדום, לפעמים דגל שחור, כן? אבל אל תשימו דגל אדום אם אתם הולכים מול שור, בפרט מול הבעל, שור שנגח את הפרה. לא לשים לו דגל אדום מול העיניים. אז לכל אחד יש לו את המבול שלו בחיים או לא? אז נכון שיש זמנים יותר רגועים, יש זמנים פחות רגועים. למדנו במאמר, לא, אבל תראו, יש פה אני נותן לכם נקודה שזה לא הכל רע, תכף תראו שזה לא הכל רע. למדנו במאמר של הרבה, למרות שגם באדמור, לא למדתי אתכם, אבל מי שלמד את זה, באדמור הזקן זה גם כתוב, בתוך התיבה של נוח, תוך התיבה, נוח האמיתי, והבנים שלו, והבנות שלו, והנשים שלהם, והחיות, איזה מצב היה בתוך התיבה? מתי יהיה מצב כמו שהיה בתיבה של נוח? למדנו את זה במאמר של הרבה. מתי יהיה פה בעולם הזה מצב כמו של שהיה בתיבה? אתן לכם רמז. וגר זאב עם כבש. בגאולה. אז אפילו שבתיבה, יפה, אז אתם קולטים מה הולך פה? אפילו שבחוץ היה מבול, בחוץ, בוף, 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 מבול, אבל בתוך התיבה איזה מצב היה? היה מצב של גאולה. עכשיו בואו ניקח את זה לפרטיות שלנו כמו שאנחנו תמיד לוקחים. גר זאב עם כבש. איך אריה לא אכל את הזברה בתוך הטבע? עומדת לו זברה שם לידו. אתה אחד לידו זברה, איך הוא לא אכל אותה? או איזה אנטילופה. עכשיו סוף כל סוף אני מבין למה קוראים לבשר אנטריקוט. כי ליד האריה בטבע עמד האנטילופה. הוא יכל לעשות ממנה אנטריקוט. אז, אבל לא היה המצב הזה. מה היה? היה מצב של גאולה. אז אתם קולטים מה הולך פה? תקשיבו, זה עמוק מאוד הדבר הזה. בחוץ מה יש? מה הולך בחוץ? מה הולך בחוץ? מבול,
מבול בחוץ, אבל מה בתוך התיבה? מה בתוך התיבה? כמו בימות המשיח, וגר זאב עם כבש. הזאב, הכבש לא אכל אותו בתוך, היו שבעה כבשים שם בתוך, היה שבעה כבשים בתוך התיבה ושני זאבים, איך הם לא אכלו אותם? כי זה היה מצב גאולתי, הערה גאולתית. מה אנחנו לומדים מזה לחיים הפרטיים שלנו? מי זה התיבה הפרטית שלנו? הבית שלנו. האישה, הילדים, הנכדים. אז בחוץ יכול להיות מבול. בחוץ יכול להיות מבול. אבל אתה בבית שלך, נכון, יפה. אתה בבית שלך, אתה תחיה גאולה. מה אתם אומרים על זה? ולא להכניס, לא להכניס את המבול לטבע. כל התפקיד, כן, לחיות בבית גאולה. כן, גאולה פרטית וכללית, נכון. כל התפקיד של הטבע זה ההבדלה. להשאיר מחוץ לבית הבעיות, את המבול להשאיר בחוץ. כל התפקיד של הטבע הוא ההבדלה בין מה שנעשה בחוץ, מבול. כל היקום נמחה. המבול הזה לא היה נחמד. הכל נמחה. ובפנים הטבע מצב של גאולה. לא היה שם מרווח, לא היה שם... נכון? מבול זה גם תודעה, ותודעה זה מלשון דעה, דעה זה דעת. אז הנה הגענו עוד פעם לדעת, כן? כל התחיל ב... כי תאווה או לעיניים, כל עץ הדעת, וכל התיקון הוא דעת, דעת. כל התיקון הוא המבדיל בין קודש לחול, קדושה או תארה. מבדיל בין קודש לחול, בין ישראל להאמין, בין חושך לאור. דעת, המבדיל, אז התיבה הייתה המבדיל, התיבה הייתה המבדיל. עכשיו, בבית פרטי, מובן שטוב שגם הבעל וגם האישה יהיו בתודעה הזאת של הדעת בין המבדיל, בין קודש לחול, בין אור לחושך. אבל אם רק האישה במצב הזה, או רק הבעל במצב הזה, זה גם טוב. למה? כי כדי לריב צריכים שני צדדים, ואם צד אחד לא רב, זה כמו קורח שרב עם משה רבנו, אבל משה רבנו לא רב, אז רק צד אחד רב. בכלל, בדור הזה, מה שרואים, שאנשים הצדקניות לומדות הרבה יותר חסידות מהגברים. אני לא מדבר על מישהו אברך, אני מדבר על מישהו הולך לעבודה. מי לומד יותר חסידות בדור הזה שיש זומים וסרטים מוקלטים? מי לומד יותר, הגברים או הנשים? כן, רואים את זה בחוש. זה פלא, זה פלא. בכלל, תבדקו כמה לומדים אדמו"ר האמצעי. לא מדבר על אברכים, אברכים זה משהו אחר. רבנים, אברכים, זה משהו אחר. גם כן לא מרבים באדמו"ר האמצעי. לא בגלל זה. אנשים, יש להם צמאון אדיר לאלוקות. זה מה שהאישה מברכת, שברני כרצונו. מה זה כרצונו? היא יותר מושלמת, היא יותר כפי הרצון שלו. שברני כרצונו, שהיא יותר מושלמת ברצון של הקדוש ברוך הוא. והיות והגבר פחות מושלם, אז הוא צריך יותר מצוות להשלים את עצמו. שמעתם פעם את ההסבר הזה? שזה ההסבר היחידי שהוא נכון.
טוב. אז עכשיו. כן, עכשיו. אז הדבר הראשון שצריכים להיזהר בשביל שיהיה אמונה וביטחון, זה שלא יהיה לחשוב שכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, בשום אופן לא. אם נפלת לכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, הפסדת את הכל. כי אין פה, זה או אחד או אפס. אתם יודעים איך המחשב עובד? מישהו יודע איך המחשב עובד? המחשב עובד, יש חשמל, אין חשמל. יש חשמל נקרא לו אחד, אין חשמל נקרא לו אפס. כן. אז זה אחד או אפס, זה יש חשמל, אין חשמל. זה הכל. אם נהפוך את זה לאמונה בשם יתברך, השם אחד ואין עוד מלבדו. אין עוד זולתו. אז אם אנחנו נרצה ללמוד חשבון, למדנו את זה פעם באחד השיעורים שלנו, יותר משיעור אחד, אם נרצה ללמוד חשבון, כמה זה אחד ועוד אחד? נכון. כמה זה אחד ועוד אחד? זה על פי חשבון שלימדו אותנו בבית ספר. אבל על פי חסידות, אחד ועוד אחד שווה אחד, כי אין עוד מלבדו. הכל זה השם אחד, ואין כלום חוץ ממנו. אז כמה זה אחד ועוד אחד? זה אחד. אחד ועוד אחד, זה אחד. אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. אז אם אתה בהכרה שאין עוד מלבדו, אז אתה במציאות. ואם נדמה לך שעשיתי ביזנס כזה, ובחרתי את האישה הזאת, וככה, והתחתנתי, ועשיתי, וטריקים, ושמיקים, והכל, וזה, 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 אתה בעולם הדמיון כפשוטו ממש. כי אנחנו לא עושים כלום, הכל זה הקדוש ברוך הוא. האם לכולם זה ברור? האם יש מישהו שחושב שיכול לשנות משהו, ממה שהוחלט במחשבה הקדומה לפני שהיה עולמות אצל השם יתברך? אתה יכול לשנות משהו, ממה שהוחלט במחשבה הקדומה? אחד, יש הרבה פעמים שזוגות נשואים, אם היה לי אפשרות הייתי מתחתן עם מישהי אחרת, אם היה לי אפשרות הייתי מתחתן עם מישהו אחר. כן? יש כזאת אפשרות, מה אתם אומרים? אי אפשר לשנות מה שעלה במחשבה הקדומה. גם תפילה, ותתקבל התפילה, גם נגיד יש חולה, והתפללתם שיהיה בריא, גם זה עלה במחשבה הקדומה, שיהיה חולה, ותתפלל, והוא יבריא. אין שום אפשרות, זה כך עלה במחשבה הקדומה. אין, אי אפשר. אין לנו שום השפעה על המציאות. השפעה על המציאות זה רק תורה ומצוות, זה מה שתשובה, תפילה, צדקה. אז אם מישהו חולה, אז יכול להיות שהוא הראה את מזלו בגלל שעשה חטאים. שהמתפללים והתפילה התקבלה, אבל גם זה עלה במחשבה, שככה יהיה, שהוא חטא ויחלה והתפללו עליו, הוא עשה תשובה ויבריא, אבל גם זה עלה במחשבה הקדומה. אז יש משהו שאנחנו יכולים, אני לא אומר לא להתפלל, חובה להתפלל, לומדים שיעורים שלמים על איך להתפלל. אז יש משהו שבכוח שלנו לעשות שהקדוש ברוך הוא לא החליט אותו? במחשבה הקדומה לפני שהיה עולמות בכלל? יש משהו שבכוח שלנו לעשות אותו? כולם מבינים את זה או לא? כי זה נושא מאוד יסודי.
הבנו שאתם תחת, אתם בשוק, אתם בהלם. זה לא משחק מחור. זה לא משחק מחור. למה זה לא משחק מחור? בוא ניקח מצווה. איזה מצווה עשיתם היום? איזה מצווה? הנה עכשיו איזה מצווה אתם עושים? לומדים תורה, כן? חסידות עמוקה. אתם לומדים חסידות. אתם קיימים מצווה. יש לכם בחירה אם ללמוד או לא? אני עונה בדיוק על השאלה הזאת. יש לכם ברגע זה בחירה האם ללמוד או לא? לא, בטח שיש בחירה. מה, אתם לא יכולים ברגע זה לסגור את הזו? יש, יכולים לסגור או לא יכולים? רגע. כל מה שאתם אומרים זה נכון, אבל תקשיבו טוב טוב. אם אתם הולכים אם אתם הולכים לחנות נעליים, ויש שם נעליים חומות, ויש שם נעליים, אל תבלבלו, אני רואה שאתם קצת לא מפוקסים, אז בואו נקבל פוקוס, בסדר? תקשיבו טוב. אתם הולכים לחנות נעליים, ויש שם נעליים שאתם אוהבים אותם מאוד, אלא מה? יש שם נעליים חומות שאתם אוהבים, ויש נעליים שחורות, ונגיד בחרתם את השחורות, סתם דוגמה, בחרתם את השחורות. זה עלה במחשבה, אין שום אופציה שאתם תיקחו את ה... אין שום אופציה שתיקחו את החומות. אבל, האם להשתתף עכשיו בשיעור או לא, אז זה עלה במחשבה שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם מחשבה, שיהיה לכם וואטסאפ, ועלה במחשבה שנכנסתם לאתר חב"ד באינטרנט, וזה וזה וזה, וקיבלתם עכשיו הודעה. האם אתה תתחבר בזום לשיעור או לא? הקדוש ברוך הוא נתן לך את המחשבה שיש שיעור עכשיו. האם אתה תתחבר לשיעור או לא? זה בבחירה שלך. האם אני אניח תפילין בבוקר שהנחתי? זה בבחירה שלי. הקדוש ברוך הוא לא מתערב. הוא ידע במחשבה הקדומה שזה יקרה, כן. אז זה הולך ככה, תקשיבו טוב. אם אתה עושה מצווה, אז הקדוש ברוך הוא ידע שתעשה מצווה, ואתה עושה את הרצון של הקדוש ברוך הוא כשאתה עושה מצווה. יש 248 דברים שהקדוש ברוך הוא רוצה, ועוד שבע דרבנן, ויש 365 דברים שהקדוש ברוך הוא לא רוצה. לא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף. וכו'. עכשיו, כשמישהו עושה עבירה, סתם דוגמה, מדבר לשון הרע על מישהו, הוא יהיה זה תענוג לדבר על פלוני בן אלמוני. אז כשהוא מדבר לשון הרע, אז הוא עושה נגד הרצון של הקדוש ברוך הוא, כי זה על אחד מ-365 לא תעשה, אז שאדם, רק בן אדם יכול לעבור על הרצון של הקדוש ברוך הוא, אף אחד, שום בריאה בעולם לא יכולה לעבור על רצון של הקדוש ברוך הוא חוץ מבן אדם. ויהודי יותר מגוי, גוי רק על שבע מצוות בני נוח, אנחנו על תרייג מצוות יכולים לעבור, חס וחלילה. אז כשאדם עושה עבירה, אז הוא עושה את הידיעה של הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא ידע שהוא יעבור, אבל הוא בחר, הוא עושה נגד הרצון של הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא אמר, לא תגנוב, הקדוש ברוך הוא אמר, לא תדבר לשון הרע. אתם קולטים את ההבדל? נעליים שחורות או נעליים חומות באותו חנות ושניהם מצאו חן בעיניכם. למה בחרתם את השחורות? כי שם יש ניצוצות של הנשמה שלך. לכן אתה בחרת את זה. אין שום סיכוי שאתה תיקח את השני. עכשיו נגיד, קניתם לכם איזה בגד יפה, נהדר, והלכתם לחתונה, ממש כולם התפעלו, כך וכך זמן לבשתם, עכשיו אתם נותנים את זה למישהו נזקק, מה קרה שפתאום אתם לא רוצים את הבגד הזה? כל זמן שהיה לכם ניצוצות שלכם בו, ישבתם, למדתם חסידות, אז הניצוצות האלה התבררו, ואמרתם ברכת המזון, והדלקתם נרות שבת, לא עפו, אלא עלו למקורן, עלו לשורשם,
תוקנו הניצוצות. עכשיו, אין לכם יותר ניצוצות, אחרי שתיקנתם את הניצוצות בבגד, אז אין לכם יותר ניצוצות שלכם בזה, אז הבגד הזה יותר לא מוצא חן ביניכם, אתם נותנים אותו לאיזה מישהי נזקקת, יכול להיות שהוא במצב מצוין הבגד, כי אתם מקפידות, פדנטיות, מקפידות מאוד מאוד, מקפידים מאוד מאוד על הניקיון שלו ועל הממש חדש, ועכשיו נותנים את זה למי אתם נותנים? אתם רציתם לתת לאי, אבל לא, אתם נתתם לאי, למה? כי לאי אין ניצוצות, רק לזאת יש ניצוצות של ה... ועד למי שהניצוצות שלו בפנים, הוא זה שמקבל את הבגד, אז אין בזה שום בחירה. הבנו? איפה הבחירה? הבחירה במה קורה, אין שום בחירה מה קורה. הבחירה היא האם לעשות מצוות או לא, זהו, וזה הבחירה. אין, ואיפה הבחירה? אחד בסיביר רוצה להניח, אחד בסיביר רוצה להניח תפילין, אבל אין לו, אז מה הוא יעשה? אבל אנחנו רוצים להניח תפילין, יש לנו, ויש אנשים שיש להם תפילין ולא מניחים. אז בזה נספר לכם סיפור. לפני זה, עד כאן, זה עשה לכם פוקוס? זה עשה לכם פוקוס? תודה. כל הבחירה היא ברצון. תקשיבו טוב טוב מה שאני אומר עכשיו. כל הבחירה היא ברצון. האם אני עכשיו יושב ולומד חסידות או לא? זה כל הרבה. האם יש לי רצון ללמוד או לא? האם יש לי רצון להדליק נרות שבת או לא? האם יש לי רצון להניח תפילין או לא? זה כל הבחירה. הבחירה היא רק במצוות. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. להתחתן עם מישהו, יש בזה בחירה או לא? לפי מה שלמדנו עד עכשיו, יש בזה בחירה או לא? אז היות ולהתחתן זה מצווה, תקשיבו טוב, מה שאתם כותבים זה רק חצי תשובה. היות ולהתחתן זה מצווה, אז יש בזה בחירה. עם מי להתחתן, זאת אומרת שברגע בשמיים שהחליטו שזוג התחתן והם בחרו נכון להתחתן, זה כמו להניח תפילין, אני יכול לבחור לא נכון, וכמו שאחד הלך לסטייפלר הקדוש, הוא היה רווק זקן, והוא אמר לו, הרב, למה לכולם יש את האישה שלהם ולי אין? אז הסטייפלר חשב ואמר לו, בתאריך זה וזה פגשת את הבת זוג שלך ולא רצית להתחתן איתה. למה? זה מצווה. אז במצווה יש בחירה. זאת אומרת, כמו תפילין, יש לי תפילין, אם אני אניח אותם או לא אניח אותם, זה תלוי בבחירה שלי או לא? את יכולה לכתוב או ש... בעניין של, הבנתי, בעניין של כתובות אתם צריכים לדעת טוב מאוד. אם יש בעיות בשלום בית, מה הדבר הראשון לבדוק? אם יש בעיות, את הכתובה. ותדעו לכם שהכתובה שלי אישית הייתה עם טעות. בשם של אשתי, אני לא יודע מה קרה לרב, כתב חלק מהשם שלי, חלק מהשם שלה.
בכתובה האורגינלית שלי, אחרי זה הלכנו לרב, עשינו עוד פעם כתובה. אם יש בעיות בשלום בית, הדבר הראשון, לבדוק, אחרי זה זה מזוזות ותפילין, אבל הדבר הראשון לבדוק זה את הכתובה. אז בסדר, כולם הבינו? טוב, אז עכשיו כתוב, אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. ויש להבין עיקר עניין ההפרש בין עושר לכבוד. מה ההבדל? אם יש עדיין את הכתובה, כדאי לבדוק את זה. אני לא אומר שזה הדבר היחידי, אני אומר שזה הדבר הראשון לבדוק. אני לא אומר שזה הדבר היחידי, יש עוד דברים. אבל זה הדבר הראשון לבדוק. אנחנו חוזרים למאמר. ויש להבין עיקר עניין ההפרש בין עושר לכבוד, לכאורה שני אלו עניין אחד. ובאושר יש כבוד וגדולה ממילא, ולמה חלקם לשניים? למה הפסוק אומר בשמאלה אושר וכבוד, אם זה לכאורה מי שיש לו אושר יש לו גם כבוד? אך הנה אמרו רזל, מה יעשה אדם ויתעשר ירבה בסחורה. זאת אומרת, זה על פי פשט. יש עוד דברים דיברנו, אני לא אומר כרגע. אתם יודעים שאם אדם נותן כבוד לאשתו, אז לא יחסר לו פרנסה. ועל דרך הפשוט, עצה זאת נכונה היא על פי דרכי הטבע, והוא בהיות שהכסף מועט ואינו מספיק על פי הטבע כלל שירוויח בו, כל כך כדי הצורך לפרנסתו לסך מסוים, כמו ממאות סך 100, ירוויח עד 1,000 ויותר. אך כאשר ירבה בסחורה, ירוויח בכל סחורה וסחורה כמה פעמים, בשנה, ברוב המסחר, כאשר משתדל בו בריבוי העסקים, עד שהגיע לקיבוץ הצחה, נשרח לו לפרנסתו. זאת אומרת, ההצעה פה של חזל, זה הצעה גשמית, לא רוחנית, שהיא הרבה בסחורה. במקום למכור קצת דברים, תמכור הרבה דברים, ואז אפילו אם תרוויח קצת על כל דבר, אז אפילו אם תרוויח קצת על כל דבר, אבל בסוף יהיה לך רווח גדול. זה באמת ההבדל בין איך שבארצות הברית עושים ביזנס לבין איך שבדרך כלל כאן. בארצות הברית, בדרך כלל, עושים רווח יותר קטן, אבל מוכרים הרבה יותר. למה? כי חוזרים אליך הקליינטים. ויש מקום ששם רוצים לעשות עיניים גדולות, רוצים לעשות רווח גדול מיד, אם יחזור אליך או לא יחזור אליך, זה לא כל כך משנה. איזה שיטה יותר נכונה על פי דעתכם? רווח מעט ויחזרו אליך הרבה, או מכה אחת של רווח ולא יחזרו אליך בגלל וכו'. איזה שיטה יותר נכונה לדעתכם? זהו. רק שלצערנו הגדול לא קולטים את זה. ואומנם יש כאן שני דברים, אחד ריבוי בסחורה לקנות הרבה ביותר מכפי מאותיו בכפלי כפלי, ובריבוי עסקים פרטיים, ברוב התרדה והשתדלות יתרה, עד כמה פעמים יחזור וישוב חולה. והבית, בהתחכמות עצם המסחר שיקנה בזול, למכור ביוקר ובמיעוט ההוצאה ובמעט מזומן וברוב הקפה ויסולק במועדו. עד שבאמצעות שני העניינים הנעל וכי טוב ירוויח הרבה, שלא לפי ערך הקרן כלל וכלל כידוע. כן, אבל זה, הדבר הזה לא תמיד עובד. למה? יכול מאוד להיות שקנית הרבה סחורה אפילו בזול, ופתאום אין למי למכור, או שהשער השתנה, וזה כבר לא כזה, אין כזה ביקוש.
לצד גם שהיא טובה ומתוקנת, תצלח ביותר על פי הטבע, והנה אדמור אמצעי אומר, זה לא תמיד מצליח. אך לא בכל עת תצליח, שהרי אנו רואים הרבה עושים כן בהשתדלות והגיעה רבה, ורוב העסק להרבות בסחורה, ואינם מרוויחים. יש מיליוני סיבות למה הם לא מרוויחים. הרי השאר השתנה, הסחורה השתנתה, הרצון של הכוחות השתנה, ואינם מרוויחים כלום, ולא עוד אלא שיכלו לבוא לפסד גדול עד הקרן ועד בכלל. ואם מישהו לקח הרבה בהקפה, אז הוא נהיה בעל חוב. והיינו להיות בעל חוב גדול לנושים רבים שלקח מהם בהקפה. והוא מצד מיעוד ההצלחה מאוד במסחר שלו, ורוב המסחר עושה רוב ההפסד יותר. אז אם ככה, מה, אז חזל טעו בגמרא? ברור שלא. ואם כן, לכאור ההצעה הזו מזקת עד הנפש, והיה יותר טוב לא לעשות להפך, למעט בסחורה מאוד ולא לקנות ביותר, מכפי שיש לו ולא יפסיד כל כך. ואם הרווח יהיה מועט, זה יותר טוב מרוב ההפסד, כמו שאמרנו את ההפסד של את השיטה האמריקאית לעומת השיטה השנייה. אך הנה באמת יש שני דרכים בעסק הפרנסה. אחד, בריבוי הסחורה דווקא כנל, ותצליח דווקא בזה באופן, בזה האופן, כי חיי פרנסתו מזונותיו קשובים לו מאת השם, אז אנו מפרנס לכל. זאת אומרת, אם מישהו יצליח, שניים קונים את אותה סחורה. אחד מצליח למכור אותה, יש לו רווח עצום. אחד לא מצליח. מאיפה ההבדל הזה? שני החנויות נמצאים אחת ליד השנייה, אותו סחורה, איך זה? כי זה נפסק לו שיהיה לו בשמיים, הקדוש ברוך הוא פסק לו שיהיה לו פרנסה, והשני הקדוש ברוך הוא פסק שלא יהיה לו פרנסה. לא עכשיו, אבל תזכירו לי, אני אספר לכם סיפור, אולי בערב, תזכירו לי. בקשר לפרנסה וגלגולים, תזכירו לי שתי מילים, פרנסה וגלגולים. עושר ועוני בגלגולים. תזכירו לי, עכשיו אין את הזמן להיכנס לזה. אז איך זה שתי חנויות? מוכרים בדיוק אותו דבר, אותה סחורה בדיוק, אותו קונטיינר הם קיבלו. איך זה לא מצליח וכן מצליח? כי ככה נפסק בשמיים. במידה בשיעור הצריך לו בכל ענייניו, הרי הוא נמשך ומתלבש ברוב הסחורה דווקא, בהשתדלות רבה, בכל מיני מסחר. ביותר, כפי ערך מידתו וקרנו חולה. וזולת זה, האופן לא יצליח להרוויח כדי פרנסתו כלל, זה מה שנפסק בשמיים. אז אפשר לשנות. איך משנים? יש כמה דברים שיכולים לשנות, הרי בראש השנה נפסק מה יהיה לך לכל השנה כולה. איך מקבלים את מה שנפסק בראש השנה? מאוד פשוט, עושים תורה ומצוות, תשובה, תפילה, צדקה, מקבלים את מה שנפסק בראש השנה. איך מקבלים פחות ממה שנפסק בראש השנה? מאוד פשוט, עושים עבירות, יכולים לשנות את מה שנפסק בראש השנה. איך מקבלים יותר ממה שנפסק בראש השנה? אז על זה יש כמה דברים. אם הוא מרבה בצדקה, אז הוא יכול לקבל יותר ממה שנפסק לו בראש השנה. יש כמה דברים שהם סגולה לעשירות. מתחיל מזה, זה לא עשירות, זה שלא יחסר מזונותיו, ברכת המזון בכוונה. שתיים, כבדו את נשותיכם. מי הצינור של הבעל הפרנסה? דרך איזה צינור זה? צינור זה אותיות רצון, תהפכו את האותיות, זה אותיות רצון, צינור. מי הצינור של הבעל הפרנסה? anybody on? האישה היא הצינור של הבעל הפרנסה. אז מה חזל לימדו אותנו? כבדו את נשכיו,
כבדו את הנשים שלכם, ויהיה לכם פרנסה ברווח. כבדו את הנשים, זה גמרא, זה לא אני המצאתי את זה. הגמרא אומרת, תכבדו את הנשים שלכם, ויהיה לכם פרנסה ברווח. עכשיו, עוד כמה דברים שאפשר להתעשר מהם. תפילה, אמונה וביטחון בשם יתברך, אבל חזקים מאוד מאוד. אמונה וביטחון. מעשר של למעלה מ-20%, 20% ומעלה, זה גם מאשר. והרבי אמר של ללמוד האדמו"ר האמצעי, מה שאנחנו עושים עכשיו, זה גם כן גורם לעשירות. עכשיו, הדרך השנייה הוא בהפך מאופן זה, והוא שמזונותיו הכתובים למראש השנה, מת השם יתברך, חזן ופרנס חולה, בא בהתלבשות במיעוט העסק דווקא, והיינו שלא יהיה הרבה בסחורה כלל, רק כפי קרנו יקנה והתברך יום יום במעט. הסחורה מעט מעט. וכל אשר היה מקבץ ורוב הסחורה ימצא במעט העסק הזה ממש בשווה. זאת אומרת, מי מרוויח יותר? שהוא קונה... מעשרות, לא. טוב, אתם נכנסים איתי לשאלה שהיא ארוכה, זה לא שאלה קצרה. דבר ראשון, יש מספיק דברים עצומים לתת להם את המעשרות. מה שנוגע לאישה, הוא צריך לתת לאישה שרק סוטה ועונתה. צריך לתת לה, ולפני החגים, לקנות לה בגדים, ותכשיטים לפי היכולת שלו. זה אין קשר. לא, אסור להצמיד את זה אחד לשני, לא האיש ולא האישה. לא להסתכל על הבעל שהוא מכבד את הבית כנסת יותר מה שהוא מכבד אותה, ולאיש זה שני מצוות שונות. זה כמו שתגידי לי, שאחד מכבד את התפילין יותר ממה שהוא מכבד את התלית. אין כזה דבר. זה מצווה וזה מצווה. מה ששייך לאישה, אז מובן שמשהו מחויב לה, הוא מחויב לה שרק סוטה ועונתה, זה מתחייב בכתובה. ותראו, אתם יודעים, אני הכרתי מישהו במיאמי, גברת אחת, יש לה מאות נעליים חדשות, ושום נעל היא לא לבשה, מיליונרים אני מדבר, שום נעל היא לא לבשה אותה פעמיים. אתם שומעים מה שאנחנו מספרים? זה אומר שכל יום כל נעל חדשה לקנות. ואין לי דבר כזה ללבוש פעמיים. פעם אחת, זהו, נעל אחרת. הבעל צריך לכבד את אשתו בלי שום קשר למה שהוא מכבד את הבית כנסת. כמו שמכבדים את התפילין, אז צריך לכבד גם את התלית. הבעל צריך לכבד את אשתו, צריך לכבד את הבית כנסת, זה שתי מצוות שונות. אין, לא צריך לחבר ביניהם. אז הנה, עכשיו את יודעת מה להגיד. תראו, הבעל צריך לקנות לאישה לפני החגים סמלה או בגד, נכון? אז מה, אני הולך וקונה לאשתי, אני הולך לחנות של נשים, ונכנס שם עם כל הווייברס ומוכר לאשתי סמלה? אה? מי הולך לחנות? מי הולך לחנות? היא הולכת לחנות ובוחרת לה מה שהיא רוצה. חנות של נשים, אני לא אכנס שם. היא הולכת תכשיטים.
כן. מה שהיא רוצה, ויש לה פלסטיק הזה, פלסטיק הזה, זוכרים אבא כספומט, ולמה שלא תקנה לבד? מה הבעיה שתקנה לבד? יש לה פלסטיק הזה, אתם יודעים, אבא כספומט, והיא מעבירה, כמובן שיהיה בזה, היא לא תקנה איזה תכשיט ב-$200,000. יש, אני יודע, סיפור אמיתי על מולטי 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 מיליונר, שקנה לאשתו שתי עגילים, והעגיל שהיה לה פה זה, יש, הוא מצא יהלום, רק אחד בכל העולם היה כזה, ואחרי זה כדי למצוא לעגיל השני גם כן כזה, כל עגיל עלה $6 מיליון. והיא היחידה בעולם שהולכת, אין את זה, אבל היא צריכה ללכת עם שומרי ראש לידה. 12 מיליון דולר, רק בשביל שתי עגילים של אשתו. היא צריכה ללכת עם שומרי ראש, שמישהו ברחוב לא יבוא ויתלוש לה את העגילים, 12 מיליון דולר עגילים. זה נראה לכם הגיוני? בפלורידה, כשגרתי בפלורידה, סיפור אמיתי, הכרתי מישהו שכל יום שישי היה מגיע מסעית של פרחים, הוא היה שולח לאשתו מסעית של פרחים, שנים, $5,000 פרחים לכבוד שבת. $5,000. כמה זה בשנה? בשנה יש 52 שבועות, נו מי עושה לי חשבון מהר, כמה זה 5,000 כפול 52 שבועות, $250,000, כן? בעשר שנים זה 2.5 מיליון פרחים, שביום שישי הבא זורקים אותם. כמה יהודים אין להם מה לאכול, כמה אלמנות, כמה... כן, זה, מה שאתם אומרים זה נכון, אבל... אבל כמה אלמנות, כמה יתומים, מה, תביא לאשתך זר גדול, אין שום בעיה. מסעית, מסעית, אתם יודעים מה זה מסעית של פרחים? יש להם בית של 20, 30 חדרים, יש חדרים שהוא 30 שנה לא היה בהם. מסעית של פרחים, מסעית, לא מסעית של הילדים, מסעית אמיתית. זה נראה לכם הגיוני? משקי בית השבת, נכון? אבל השבת הייתה מתכבדת גם בזר אחד גדול, לאשתו, לכבד את אשתו, את השבת, וכל היתר לעניים ואלמנות ויתומים, השבת הייתה מתכבדת עוד יותר. אשר היה מקבל ורוב הסחורה ימצא במעט עסק הזה ממש בשווה ואפשר להצליח יותר. תראו, אני מכיר אנשים, עכשיו אני ממש מכיר בן אדם, שעכשיו קנה לאשתו שעון, אז יש שעון ב-$25,000, ב-$50,000, ב-$100,000. אתה יכול לקנות שעון שנראה בדיוק אותו דבר ועולה כמה מאות דולרים, ואת כל היתר לתת לצדקה. מה עדיף לאשתך? באמת, מה עדיף לאשתך? בזה ובבא, מה עדיף לאשתך? שהיא תיקח את השעון שעולה עשרות או מאות אלפי דולרים, ואין לה כלום למעלה, או שיקנה לה בדיוק אותו דבר נראה שעון. מי שלא מומחה לא ידע להבחין. וכל הזכויות של האלמנות והיתומים למעלה, מה עדיף לאישה? כל היתר זה אלמא דשיקרא, כל היתר זה עולם השקר. עכשיו, השני עובד פחות ומרוויח יותר. מה זה? זה גם הקדוש ברוך הוא קבע. לא זה קובע ולא זה קובע.
יצליח יותר על פי סיבות שונות מן הצד, שלא על פי דרכי הטבע כלל. למה? כי ככה הקדוש ברוך הוא קבע. וזהו עיקר עניין הברכה, איזה ברכה של הקדוש ברוך הוא. בלי הברכה של הקדוש ברוך הוא אין כלום. במילים אחרות, אם אין סייעת הדשמיה, אין כלום. אם אין עזרה משמיים, אין כלום. הרי בא במעשה ידיו בלתי מוגבלת כלל, כמו ועזרה יצחק, וימצא 100 שערים. מה זה? ברכה. וכן על דרך זה בפרי תבועות במסחר, כמו בדגן ותירוש, כל סחורה שמוליך ומביא מקום, מקום שמן המעט, יעשה רווח הרבה. למה? כי יש ברכה משמיים. הרי זה כמו זריעת הקו שיעשה כמה קורים, וזהו ברכך השם בכל אשר תעשה. זה ההצלחה. ההצלחה זה אם יש וברכך השם. הנה, אם אין וברכך השם, אין כלום. שהמעשה מועטת והברכה במרובה. מאיפה זה בא? מהשם יתברך, שזה בא מכוח עליון שלמעלה מן הטבע. ואומנם אין זה נקרא אושר אלא ברכה. אז מה צריך? צריכים ברכה במעשה ידינו. שהאושר לא נקרא אלא בא מרוב הסחורה דווקא. ברכת השם היא תעשיר, שממילי יבוא לכלל עושר רב מצד רוב הברכה, וכמו והשם ברך את אברהם כולה, שהיה הברכה מרובה ביותר במעשה ידיו, עד שהיה לו כסף וזהב לרוב ובהמה רבה וכולה. וכן ביצחק ויעקב דכתיב ויפרוץ האיש מאוד, אמנם גם האושר מת השם הוא בא, בוודאי, שבא בהתלבשות ברוב הסחורה דווקא. כל הדברים מהשם ידבח באים באופן של התלבשות. לא יוצאת יד משמיים ונותנת לך קילו זהב. והכל בא בהתלבשות בדרכי הטבע. וזהו שאמר מה יעשה אדם ויתאשר, ירבה בסחורה. מה זה? ריבוי ברכה, לא ריבוי סחורה. כי בריבוי הסחורה שם מוכן כלי ההצלחה לעניין רוב העושר, כי אם את השם יבוא. זה העניין. ברכת השם, ואית השם. ויבוא ויצא דבר מלכות שיתאשר פירוש בעסקה, והוא דווקא על פי הטבע ברוב השתדלות בכל מיני מסחר לרוב כנד. ואם אנו רואים שיש מתאשר במיעוט המסחר, היינו בהצלחה גדולה במסחר מועד, שלא לפי ערך כלל יוצא מן הכלל, ואומנם יכול להיות שלא ברוב סחורה ימצא אושר רב, כאושר די יוסף, שכל אשר עושה, השם מצליח בידו בלתי מוגבל, זה העיקר, ברכת השם, כמו יוסף הצדיק. בדרך כלל אין שני מיני ברכה. עכשיו, הברכה עצמה היא בדרך כלל, זה יותר משניים, אבל בדרך כלל זה שני מיני ברכה. שני מיני ברכה והצלחה. אחד, ברוב העסק הסחורה דווקא, כמו שאמר ירבה סחורה, והבית במיעוט העסק ברוב הצלחה או ברכה ביותר, כנ"ל. והיינו שני מיני שפע פרנסה שנמשך מלמעלה. אחד, הבא ומתלבש בדרכי הטבע ביותר, למה אתה מצליח? כי יש התלבשות של דרכי הטבע. אופה, זה ברח לי. רגע. כאן. והוא ברוב הסחורה שיצליח על ידי רוב המסחר דווקא, ולא בזולת זה כנל. והשני, הבא מלמעלה למטה שלא בהתלבשות בדרכי הטבע, כל כך רק במעט עצק יהיה מה שיהיה, יתברך ויצליח בו בלי שיעור חולה ודל. והנה שני דרכים הנ"ל, באופן שפע הפרנסה והברכה, נמשך בכמה אופנים שונים, לכל אחד ואחד בשינויים גדולים מדי שנה ושנה כידוע. זאת אומרת, יכול להיות שנה יותר מוצלחת, שנה עוד יותר מוצלחת, שנה פחות מוצלחת. וזהו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, שאין אדם יודע במה מסתכל כולי, עד שכל יום ויום אדם נידון על חיי פרנסתו. כל יום נידונים על הפרנסה, חוץ
ממה שנידונים בראש השנה. אף על פי שמזונותיו כבר קצובים לו מראש השנה כידוע, זה מה שאמרנו קודם. האם כל יום דנים את הבן אדם, האם היום הוא יקבל את מה שקבעו לו בראש השנה, האם הוא יקבל יותר או האם הוא יקבל פחות. אך לעניין אופן עינוך השפעה, באיזה דרך בכלל, משני דרכים הנ"ל, משתנה מזמן לזמן. ולכן גם הפרנסה שלנו היא, אפילו מי שיש לו, אפילו נגיד מישהו עובד במשרד ממשלתי, וכל חודש יש לו הכניסה, באותו תאריך יש לו כניסה של המשכורת. עם כל זה, זה דברים משתנים. א', המשכורת עצמה יכולה להשתנות. ב', פתאום הלך לו מכונת הכביסה, פתאום הלך לו זה, פתאום אשתו רוצה לקנות זה. יכול להיות שהסכום שנכנס כל חודש, כן, אבל ההוצאות פתאום נהיו, שלא לדבר על חס וחליל העניינים של בריאות וכו', שבזה ההוצאות יכולות להיות מאוד גבוהות, לא על אף אחד מישראל. על פי מעשיו דרכיו באופן חיי נשמתו בתורה ועבודה, אז מה קובע? מעשיו ודרכיו באופן חיי נשמתו בתורה ועבודה. אתם שומעים מה קובע את המן? נכון שנקבע בראש השנה, אבל כל יום גם נקבע. ומה נקבע כל יום? זה על פי מעשיו ודרכיו באופן חיי נשמתו בתורה ועבודה. כולם הבינו או לא? כמו בדרך דוגמה, אם מעשיו מרובים מחוכמתו, מה זה מעשיו? מעשים טובים, מעשי המצוות. הרי יותר מקבל עליו עול תורה ומצוות כפי מידתו בחוכמה, כוח מה? ביטול, שבנפשו וליבו, באהבה ויראה וכו', אז פורקים ממנו עול דרך ארץ. מי שלוקח על עצמו עול מלכות שמיים, תורה ומצוות, מסירים ממנו עול מלכות דרך ארץ. לפי ערך זה, היינו שימשך לו שפע מזונו בברכה מרובה, במיעוט העסק והגיעה ובמעט מסחר כנ"ל. שכל הנותן עליו עול תורה הוא בהיפוך, כל הנותן עליו עול תורה פורקים ממנו עול דרך ארץ, עול מלכות ועול דרך ארץ, בהיפוך מי שפורק ממנו עול תורה ועושה מלאכתו, כבר ותורתו הרי, חולה, ואין מעשיו תורה מצוות ועבודה שבלב, לפי ערך חוכמתו ויראתו כלל וכלל. זאת אומרת, יש מישהו שלומד, אבל זה לא בערך למה שהוא יכול, וזה לא בערך לחוכמה שלו. הקדוש ברוך הוא נתן לך חוכמה, תנצל את זה, אל תבזבז את זה. אז אם הוא מבזבז את זה, אז מה נותנים לו במקום עול תורה? אז הם נותנים עליו עול דרך ארץ, כל מיני טרדות. היינו שצריך להרבות בסחורה ומצביח באופק זה דווקא, שמתייגע בכל כוח עבודתו בהתחכמות יתרה, ברוב מיני תחבולות וגם בריבוי העסקים שבזה ימצא כדי חייב דווקא ולא זולת זה. זאת אומרת, מי שיכול ללמוד ולא לומד, אז מה יקרה עם הפרנסה שלו? יכול נגיד קבעו שיהיה לו פרנסה בשמיים, זה יהיה לו פרנסה אבל עם המון יגיעות. אתה רוצה שתהיה את אותו פרנסה בלי היגיעות? תלמד תורה. זה שכאשר ירפה בעבודה או מסחר רב, לא יתחכם בתחבולות כל כך, לא ירוויח כלום. זהו עול דרך ארץ. זאת אומרת, יכול להיות שבשביל למכור משהו אחד, הוא יתרח כל כך הרבה, אתה לא רוצה לתרוח ואתה רוצה למכור את אותו דבר? מאוד פשוט, תלמד תורה, תעשה מצוות, אז יהיה, אתה אותו דבר שנקבע שאתה תמכור, אתה תמכור, רק בלי כל ה... אין סוף, בזבוז זמן ואנרגיה. והוא בא לפי ערך מיעוט עול תורה ויראה בעבודה שבלב ובמוח בתפילה. אז אם ככה אתם רוצים להסיר מעצמכם את המי המבול, את כל הדברים המבלבלים, ותקבלו את אותה פרנסה, זה על ידי עול תורה, יראת שמיים, עבודה שבלב זה תפילה, תחת שיעבוד המוח והלב. וזהו הנשקל, במידה ושיעור לכל אחד כפי מעשה בכל ראש השנה ושנה. אז בודקים אותך כללית למשך שנה לראש השנה.
מראש השנה עד ראש השנה, זה נקבע בראש השנה, אבל פרטי זה נקבע כל יום. בראש השנה הוא מתחלף ומשתנה מזמן לזמן כנל, כמו גם במי שראוי לברכה, אם מישהו ראוי לברכה אז פתאום משתנה, ואם מישהו לא ראוי לברכה אז לכיוון החלילה. שמי שראוי לברכה, במועט יבוא לכלל הגיעה ועבודה רבה. אז מי שאין לו ברכה, אז הוא יצטרך את אותו דבר שנגזר, שהוא ירוויח בהרבה יגיעות. הוא ירוויח את מה שנקבע בשמיים, אבל עם יגיעות. ואם הוא עוסק בתורה ועבודה, עבודת השם, אז זה יגיע לו בלי הרבה יגיעות. עכשיו לעניין, הנה פה נכנסה לנו, עכשיו צדקת, שאנחנו מכירים אותה כבר, כמעט 39 שנה, 38 שנה. אז יש סיפור איתה, אנחנו נספר את הסיפור שלה. היא הייתה סגן ניצב במשטרה, במחלקת כוח אדם, והיא הייתה עובדת במשרד, שהיה שם תיקים על גבי תיקים, היית נכנס לחדר שלה, ואתה צריך להיזהר שלא יפלו לך ארגזים של תיקים על הראש, מרוב תיקים, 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 תיקים של שוטרים ועוד דברים. עכשיו, הצדיקה הזאת קיבלה על עצמה לחזור בתשובה, להתחיל לעבוד את השם, יתברך ברוך השם. ואז אמרנו לה משפט כזה, אמרנו לה, מה שכתוב פה, מה שאדמו"ר האמצעי אמר לנו פה, במה שלמדנו לפני כמה שורות, שמי שלוקח על עצמו עול מלכות שמיים, מסירים ממנו עול מלכות דרך ארץ. עול מלכות ועול דרך ארץ. אז אמרנו לה, לצדיקה, אמרנו לה שאם היא תיקח עליה עול מלכות שמיים, יגיע מצב ש... יתחפש איזה תיק שהיא צריכה לעשות אותו. לא שנופל לך תיקים על הראש מרוב הרמות, כשאתה נכנס לחדר, והיא חזרה בתשובה ברוך השם, התחילה לשמור תורה ומצוות, ברוך השם, וגידלה משפחה נפלאה מאוד מאוד, ואז היית נכנס לחדר שלה, אין תיקים, הכל ריק. ככה או לא ככה, אופרה? אנחנו נצא מגדר הכלל, אנחנו נפסיק את זה רגע. אז הנה קיבלתם הוכחה חיה למה שהאדמו"ר האמצעי כותב, והגמרא הקדושה כותבת, שזה פועל, עובד בפועל ממש. פשוט זה עובד. עכשיו, איך זה מישהו שיש פרנסה או דברים כאלה ופתאום לא כל כך? הסימן שהוא ממעט בעבודת שמיים, בגמילות חסדים, בצדקה, בתפילה, אף על פי שמעשיו מרובים חוכמתו וכולי, מצד שממעט בגמילות חסדים ובצדקה, אוי ואבוי, מי שנכנס למצב הזה, אוי ואבוי. אדם שממעט בגמילות חסדים ובצדקה, הוא מסכן את עצמו בזה ובבא. פשוט. שממעט בגמילות חסדים ובצדקה, הוא פיקוח מעשי הטובות לרעהו. כל מה ש... פה נגיד משהו שאתם כבר מכירים אותנו, אומרים את זה על סמך מה שהאדמו"ר מפסצינה, איך צדיק וקדוש לברכה היה אומר, דע לך שאין דבר יותר גדול מאשר לעשות טובה למי שהוא אחר. דע לך שאין דבר יותר גדול מאשר לעשות טובה למי שהוא אחר. על זה מסתובב כל הציר של החיים שלנו. ומכל שקר קשה עשה עוול, פה מדברים על מיעט, אבל פה כבר מדברים על עושה עבירות,
או עוול במסע ומתן, ויגזול לרעהו, ולא יתאמץ לשלם מאות אחרים בעסקיו במועדו, שמשמעו. שאיך יבוא הברכה במה שאינו שלו? איך יבוא ברכה בדבר שאינו שלו? ועוד יבוא זה מצד שממשיך זה על עצמו במה שירצה להתעשר בעון רב, ייעץ להעשיר, כולה. וזהו שאמר מה יעשה אדם והתעשר דווקא, רוצה בזה, ירבה בסחורה. כן, אבל ירבה בסחורה, הכל ביושר, לא לרמות את הבריות. לא לרמות את הבריות. וכן להפך, יבוא שפע וברכה למי שאינו ראוי לה מצד מיעוט מעשיו תורה ומצוות. אם על השם ישליך יבוא ולא יחפוץ להתעשר כולי, ויאמין בהשם שיזמין לו ברכה במועד כמו במרובה כולי. ועושה צדקה וגמילות חסדים, ויפקח בטובת רעהו, כמו בשלו. זהו הגורם להמשיך עליו ברכה יותר מכפי המידה שניתן לו בראש השנה על פי דין. אז מה שאלנו קודם? איך בן אדם יקבל מה שנקבע לו בראש השנה? פשוט מאוד, יעשה תורה ומצוות. איך יקבל פחות? פשוט מאוד, יעשה עבירות. איך יקבל יותר ממה שנקבע לו בראש השנה? פשוט מאוד. הנה, אני מקריא לכם עוד הפעם מה שאדמו"ר האמצעי אומר. ויאמין בהשם שיזמין לו ברכה במועד כמו במרובה, ועושה צדקה וגמילות חסדים, ויפקח בטובת רעהו כמו בשלו, זהו הגורם להמשיך על הברכה ביתר מכפי המידה שניתן לו בראש השנה על פי דין. עד היום ידעתם שאפשר לקבל יותר ממה שנקבע בראש השנה? מה אתם אומרים? עד היום ידעתם שאפשר לקבל יותר מכפי שנקבע לו בראש השנה? אז הנה, עוד הפעם אני חוזר, פעם שלישית אני חוזר. ויאמין בהשם, דבר שם זה אמונה וביטחון, בלי זה אין כלום. קודם כל זה אמונה וביטחון. קודם כל זה אמונה וביטחון. שיזמין לו ברכה במועד כמו במרובה. אם יש לך הרבה, בלי ברכה, מה יותר טוב לך? הרבה בלי ברכה, ברכת השם, או מעט עם ברכת השם? מה יותר יועיל לך? ברכת השם, בלי ברכת השם זה כלום, זה אפס. נכון, נכון, נכון. זהו הגורם להמשיך עליו ברכה ביתר מכפי המדע. רגע. וימין בהשם שיזמין לו ברכה במועד כמו במרובה, ועושה צדקה וגמילות חסדים, ויפקח בטובת רעהו כמו בשלו, ואהבת לרעך כמוך. זהו הגורם להמשיך עליו ברכה ביתר מכפי המידה שניתן לו בראש השנה על פי הדין כולי ודל. אז מה כתוב פה? כתוב פה שאפשר לקבל ברכה בשפע גשמי ורוחני יותר ממה שנקבע לך בראש השנה. איך? תעשה עבור השני? נפתחו לך. נו, אהבתם או לא אהבתם? דע לך שאין דבר יותר גדול מאשר לעשות טובה למישהו אחר. ובכל זה יתורץ אנטרי קריידסט, סטרי הדד, שני כתובים הסותרים אחד את השני. כידוע, והוא מה שכתוב, החוכמה תחיה את בעליה, וכתיב לא, כי לא לחכמים לחם. רגע, אז תחליט.
החוכמה תחיה את בעליה, או לא לחכמים לחם. לפי שיש שני דרכים באופן שפע הפרנסה כנען, שהם שני הופכים ממש, שזה שראוי לברכה בלי עסק בריאה כל כך, גם מחוכמתו תעמוד לו, עד שתחיה בעליה. לדוגמה, מישהו כל חייו תרח ונהיה רב ונהיה דיין וכולי, עכשיו הוא בא לתת הרצאות בתורה, משלמים לו. אז החוכמה תחיה בעליה, הוא נותן שיעורים, הוא עושה כל היום בתורה, ומשלמים לו על זה, נותנים לו מזכרות על זה. שימצא השכל טוב במיעוט עסקיו לחיות בה כדי פרנסתו ברווח. וזהו החוכמה תחיה בעליה. פירוש גם בעליה, דחוכמה, הבעלים של החוכמה שלו, שהוא בחינת מזל העליון. מי זה בעליה של החוכמה? זה המזל העליון שלו, השורש שלו. מה שמצליח אור שפעו להביא ברכה אל ביתו, זה העיקר. הברכה, כמו שכתבתם, בלי ברכה, ברכת השם, אין כלום. אין כלום. מי שלא מבין את זה בכלל חי בחושך, בדמיון. אור שמצליח אור שפעו להביא ברכה אל ביתו על ידי החוכמה. והוא מפני שמעשיו מרובים בחוכמתו דווקא בחיי נשמתו, דנאות תחילתם סופן דווקא ודי למבין. והפסוק השני, הוא מה שכתוב, כי לא לחכמים לחם, היינו במי שאינו ראוי לברכה. אז הוא לא ראוי לברכה, אז הוא מתייגע ומתייגע ומתייגע, עד ששוחרר מהמחס, עד שהוא מחר, עד שזה, עד שמס הכנסה, עד שזה. כי אם ברוב העסק לא יועיל חוכמתו ותחבולות רוב, רק ברוב העסק ביגיע כפיו לבד, בלא שכל, מה פירוש? בלסבד אנרגיה עד שהוא מוכר איזה גרביים. בלא שכל וחוכמה כלל. ועד רבה כל מה שיוסיף התחכמות יפסיד. כמו שכתוב, יגיע כפיך כי תאכל. אשריך וטוב לך. יגיע כפיך לבד. צריך להתייגע הרבה ברוב הסחורה והעסק, וזהו כי לא לחכמים, בלי עסק, רב לחם, כולי בדעת. ויש חוכמה שתחיה בעליה במיעוט העסק כנל, כנל הטעם ודל. ויש לפרש להיפוך, במי שראוי לברכה בלי עסק רב, זהו מה שכתוב, כי לא לחכמים לחם, שלא יועיל לו שום חוכמה כלל, והחוכמה תפסיד. מה שכתוב, החוכמה תחייהו במי שפרנסתו תלויה בעסק רב, צריך לזה תחבולות חוכמה, ותועיל לו חוכמתו דווקא שזהו עול דרך ארץ, שנותנים עליו פני מיעוט עול תורה, ואת זה הסברנו היטב, וגם גברת אופרה סיפרה לנו סיפור איך זה קרה במציאות, שמי שלוקח על עצמו עול תורה, מסירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. טוב, לא נשאר לנו הרבה לסיים את ההקדמה, אז נסיים אותה. ואחר הדברים והאמת האלה, אתה באת לפרש שיחתי זאת בתוכחת מגולה זו מאהבה מסותרת לכל האנשים מאנש, אנשי שלומנו. חברים מקשיבים אשר כערכי, אדמור האמצעי משווה את עצמו עם החסידים. הוא קורא לחסידים אנשים כערכי. מה זה אנשים כערכו? שמכירים מקומם באמת, אנחנו, לעמיתו, ולא יטעו בדרכים שונים בגדולות ונפלאות מהם, עד שידמו בנפשן דמיון שב לומר רזי לי. טוב, זה אנחנו יכולים להגיד על עצמנו שרזי לי, הסודות שלי זה דמיונו, אבל האדמו"ר האמצעי זה לא ככה. זה... למה הוא כתב את זה? ענווה גמורה. ודאי כל איש יחפוש בחפץ מחופש הדק היטב מקרב לב עמוק עמוק על כל הדברים והאמת האלה שמדברים בענייני תשובה ויראת חטא ויראת אלוקים. אז הספר, זה למדנו את ההקדמה עכשיו, הספר דרך חיים, על מה ידבר לנו כל הספר, 319 עמוד, פחות 12 עמוד, פחות 13 עמוד, על מה ידבר לנו? זאת אומרת 306 עמוד, על מה ידבר לנו כל ספר דרך חיים? תשובה, יראת חטא, יראת אלוקים, איזה סתם בדמיונות או
בתיאוריה? תשובה, עירת חטא ועירת אלוקים הנוגעים למעשה ולמחשבה במוח ולב, עד שיהיה לבבו בדעתו בר ונקי מכל שב וכזב דמיוני, כמו שכתוב, בכל ליבי דרשתיך. ועל זה אמר, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה, שתחפש היטב בדרכיו ומעשיו, לא להטעות את עצמו, וכל לבבות דורש השם כולה. והנה על זה הוסדו כל דברי אמת הללו שכתבתי, רק בשביל אנשים המשתוקפקים והחפצים באמת, וימצא כל איש בהם מרגוע לנפשו, לפי מקומו ומדרגתו ושעתו, והן הן כל הדברים שידעתי טב לכל מכאוביי ונגעיי, איש איש. רק שנייה, יש לי פה מצווה, רק רגע. שלום, גברת צדיק. שלום, כן. וכל אחד יודע, מחאובה וניגה איש איש וכל מיני חולאים רעים בכל לי הנפש, לא ניתן לכתוב, על כן כל איש חפץ רוצה לתאר לבבו, זאת אומרת, זה כל הספר דרך חיים שהקדוש ברוך הוא יזכנו ללמוד אותו, ולקיים אותו גם כן. ולקרב אל העבודה האלוקית באמת, יחקוק בלוח ליבו עדי כתב, כל דיבור ודיבור, ולא יקרא כקורא בספר לצאת ידי חובה, שבקל ישיח דעתו וליבו, ולא יבין סיבת נפילתו מעט מעט, במשך זמן עד שיאמר נואש בנפשו. אז טוב, אז יש, נתחיל ללמוד את ספר דרך חיים, כמובן נלמד את זה קודם, לא באופן של לקרוא ולסמן וי שלמדנו, אלא להבין, וכמה שנוכל, מי שירצה, לקיים את זה גם כן. והשם יודע ועד שלא להתגדל עשיתי זאת, כי אין כאן במה להתגדל או להתפאר, שאין בזה חוכמה ולא מלאכה, כמלאכת סופר, חובר חיבורים וחידושים ופשטים שונים כולי, וחס לי לזרה דאבא, אבא שלו זה אדמור הזקן, קודש הקודשים כידוע, לכל יודעי ומכיריי מנעוריי, רק כל זה, כל מה שהוא כותב פה זה פשוט ענבה לשמה, אדמור האמצעי. הוא משווה אותו אלינו, אתם יודעים מי זה אדמור האמצעי? רק מלאכים פחדו ממנו. לאדמור האמצעי היו 300 תלמידים בעלי רוח הקודש, תלמידים שלו. רק מאשר אני רואה גודל העוני ודוחק השעה בצוק העיתים הללו, בגודל הדחק בפרנסה, מגדול עד קטן, ועידל ישראל מאוד מאוד, השם ירחם על עמו כולי, ואין לי אדם לפנות גם שעה אחת ממש לעסוק בהגיעת הנפש, בדברים שבלב ובמוח, בעניין עבודת האלוקים, בתפילה, תורה ומצוות כולי, רק בפרקים מיוחדים, וגם מעט מהרבה שיש להם פנאי, מעט, תקצר, הוא חם מאוד מעבודה קשה, ולא יכילו בכלי מוחם וליבם כל הדברים להמיטתם, ובקל נשכח הכל, והיה כלא היה, והנסיעה קשה מאוד מרוב התרדה, ומיעוט היכולת בהוצאה רבה ביתים כאלה כידוע, על כל אלה אמרתי לקד באמרים אמרי נוער המתקבלים בלב שומע עד לכל פרטי הדברים שידעתי שצריך כל איש ואיש, כפי מקומו שיעסוק בהם בכל עת מצוא, לפניו, למען ילמדו, למען ילמדו, להירא את השם בעצמם, ולא יצטרכו להפקיר עצמם, ביתר פרי מדתם וכוחם, ואני תש כוחי לצאת ולבוא במקומות רחוקים, ולזאת באתי לבקש מכל אוהביי וראיי, ליתן לבבם היטב לכל דברי אמת הללו, ולא יקטן הדבר חד שלום, כי גדול כקטן הכל שווים בזה, ויעשו בכל מניין חוק ודבר קבוע, שיהיה כל אחד מחזק לראהו, ללמוד יחד גם בספר התניה ושני החלקים בספר שער התשובה, שמסעדים על דברי אמת, להוציא לאור דברים שבלב, כל פרטי ענייני התשובה, ענייני התפילה כולה ודי למבין בי. אמנם ידעתי, טבע אנש, שבדברים שבכתב, גם שמלאים טעות לא יחושו, על כל הוצאה רבה להשיגם, כשיבואו אותן הדברים, בעצמם בדפוס, לא יחושו לנפשו, לקנות גם מקח היותר גדול, גם אותו שקונה כוחו יפה ומניחו בקרן זווית למשמרת, שיפנה ישנה ולא ימצא פנאי לעולם, מפני שתקצר רוחו בעמלו שיעמוד תחת השם וכו'.
זאת אני מזהירם באמת לטובתם, ולא אבוש ולא אקלם בזה, כי עלי הדבר מוטל חובה ומצווה רבה בעת הזאת, ואני נפשי הצלתי ודי בזה, דברי המדבר באמת אוהבם דבק מאח לכל דורש אלוקים באמת תמים, נאום, קודש הקודשים, הקודשת האדמור, דוב בר, בן האדמור, הגאון, שניאור זלמן, זכר צדיק קדוש לברכה, נשמתו עדן, בעל התניא. טוב, ברוך השם, אשרינו ואשרי חלקנו, וסיימנו את ההקדמה, שהשם יזכנו ללמוד את כל הספר, מתחילים בשער התשובה, זה לא יהיה היום, עד כאן להיום, אבל ברשותכם, אני כבר השמעתי לכם את זה, ואני רוצה להשמיע לכם את זה עוד הפעם,